מעל 2,000 מבקשי מקלט, רובם אזרחי אריתריאה וסודאן, וביניהם כמה עשרות ילדים, כלואים עתה במתקני כליאה בישראל. ביום חמישי האחרון התכנסו פעילים של הארגונים אסף ואמנסטי כדי להכריז על פתיחתו של קמפיין משחררים את הפליטים. מטרת הקמפיין היא ביטול התיקון לחוק ההסתננות, תיקון המאפשר לכלול ללא העמדה לדין למשך 3 שנים ויותר את מי שנכנס לישראל ללא היתר. Would you like to have your life in prison? Or on the other hand, would you like to be sent back to Sudan? We haven't talked about what's going on in Darfur and South Kordofan where there's genocide. Which choice do you make? נכנסנו כאן פליטים ישראלים ובינלאומיים כדי לקלוט פוסטרים על כל העיר, פוסטרים שמספר את הסיפורים של האסירים, שזה בעצם קמפיין שמתחיל עכשיו לשלוח מכתבי סולידריות לאנשים שנמצאים כעת בכלא. אז אנחנו ממש נשמח לכל בן אדם שמוכן להצטרף. We are going to do letter writing events. This is the big thing. Tel Aviv, Yafa, Arad, Ashdod, Los Angeles, London, Dublin, Melbourne, New York, and many more. We got to get people, use your contacts across the world and Israel to write letters, but really to raise awareness, to go to the media, to get influential individuals to release these people. בשבוע שעבר הוציא בגץ צו על תנאי הדורש מהמדינה לנמק את שיקוליה בניסוח התיקון לחוק. אלו מכם שרוצים לקחת חלק בפעילויות נגד כליאת מבקשי המקלט מוזמנים להיכנס לעמוד הפייסבוק פליטים הם לא פושעים ולהתעדכן בהמשך פעילות הקמפיין.